השבוע בסדר חברתי. מי יגבה את המורים כשהם מלמדים נושאים השנויים במחלוקת? האתגר הגדול באמת הוא להצליח ליצור אווירה בכיתה שמקדשת, לא פחות ממקדשת, את היכולת לנהל ויכוח דמוקרטי, תרבותי, מכבד. הישג לתושבי הקו העתיקה במאבק על הבית. מי ראש העירייה בנצרת ולמה זה לא מעסיק אותנו? ביבשה או בים, על מתקן זיקוק הגז ממאגר לוויתן. סמל המאבק של האסירים הפוליטיים הגיע ליפו. מה הם יודעים ולא מספרים לנו? סיקור הכיבוש בתקשורת הישראלית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. החברה הישראלית איבדה בשבוע החולף את אחת הדמויות המרכזיות שהגנו על זכויות האדם והאישה בישראל, שולמית אלוני, שכיהנה בעבר גם כשרת החינוך. בימים בהם אנשי רוח או פוליטיקאים סופדים לה ומעלים על נס את חתירתה לחיזוק החינוך לדמוקרטיה, מהדהדת הפרשה של המורה לאזרחות ומחשבת ישראל, אדם ורטה, מקריית טבעון, שמועמד לפיטורין בשל הבעת דעות שנויות במחלוקת בפני תלמידיו. זה נראה לי הדבר הכי בסיסי בעולם, שמורה יוכל להגיד את דעתו החופשית, תוך כמובן זה שהוא מעורר שיח פתוח בכיתה, ותוך כדי זה שהוא מאפשר לתלמידים להביע את דעתם. אז מורה בשביל לגעת באמת בנושאים החשובים והערכיים של המדינה הזאת, צריך לדעת שיש לו גיבוי, שהוא לא נכנס לתסבוכת וכל תלמיד או תלמידה לא מרוצים יכולים לפטר אותו. אי אפשר לחיות במדינה הזאת ולחנך במדינה הזאת בלי לגעת בסוגיות שהן שנויות במחלוקת. האתגר הגדול באמת הוא להצליח ליצור אווירה בכיתה שמקדשת, לא פחות ממקדשת את היכולת לנהל ויכוח דמוקרטי, תרבותי, מכבד, לשים את הקו הדק מאוד בין ויכוח לריב, ולאפשר לתלמידים להרגיש בנוח גם להתווכח איתי לפעמים. המקרה של אדם ורטה אינו בודד. רק לאחרונה נודע כי מורה בבית הספר גבריאלי בתל אביב סירבה לאפשר לתלמיד להציג מצגת על סברה ושתילה במסגרת תרגיל לזכרו של אריאל שרון. בימיה של השרה אלוני זיכרונה לברכה, חוזקה יחידה לדמוקרטיה ודו-קיום במשרד החינוך, שהוקמה בעקבות דוח קרמניצר ללימודי האזרחות. עם זאת, במהלך השנים היחידה נבלעה במנהל החינוך ערכי להשערה יהודית ציונית ולבסוף פורקה. מאז פיטורי מפמר אזרחות, שוב, על רקע כביכול דעות שמאלניות וכו' וכו', עד עצם היום הזה, מ-2012, לא מונה מפמר למקצוע האזרחות, שזה אולי המקצוע הכי מורכב והכי מאתגר במדינת ישראל. אז מה המסר שאתה מקבל? מצד אחד את המענה המקצועי מקצצים לך, ומהצד השני, כשאתה נשאר בסוף עובד עצות בכיתה, לא ברור שיהיה מי שיגבה אותך. בין מדיניות מרכזית מנחה ומקצועית, נשאלת השאלה, האם כלל המורים יהיו כפופים לצו מצפונו של מנהל בית ספר או מנכ"ל רשת תיכונים? והנה ההישג שקרה השבוע. תושבי הקו העתיקה הצליחו למנוע את קיומו של מכרז לבניית מלון בין 200 חדרים במתחם מחן, אתר מורשת עולמית של אונסקו. במסגרת הפרויקט, המורות היו להתפנות 36 משפחות המתגוררות באזור. התושבים יצאו למאבק על הבית. לטענתם, המכרז מפלה מכיוון שלא ניתנה להם האפשרות לרכוש את הבתים שבהם הם מתגוררים כדיירים מוגנים. החלטת רשות מקרקעי ישראל קובעת זכות ראשונים לדיירים מוגנים לרכוש את הבעלות בנכסים שלהם. יש לנו פה מקרים של דיירים, ואפילו זה מתועד באסמכתאות, שביקשו לרכוש את הנכסים שלהם, בין אם זה מחברת עמידר או מהרשות לפיתוח הקו העתיקה, החברה לפיתוח הקו העתיקה, והם נענו בסירוב בטענות שונות, כמו מדיניות הפיתוח באזור לא מרשה או אוסרת למכור את הנכסים לבעלים, או שהדירה למשל היא תשווק, אמרו לה שזה ישווק במסגרת מכרז כולל של הכל החלקה ושל מידה.
והם פשוט פוגעים בזכויות חוקתיות של דיירים מוגנים. ביום ראשון השבוע נפתחה תיבת המכרזים ולא נמצאו במעטפות כלשהן. בית המשפט קבע שבזאת הסתיים באופן סופי ומוחלט הליך המכרז ולא תוצאות. באגודה לצדק חלוקתי ובמרכז ג'ירן רואים בכך הישג גדול לתושבי עכו העתיקה, אך מוסיפים שזה רק צעד אחד במאבק רחב יותר. אנחנו רואים שזה חלק מתהליך ג'נטריפיקציה כולל של העיר העתיקה, לשנות את תקציב היום העיר, אפילו בטענות של מדיניות פיתוח או פיתוח העיר, ולפעמים גם טוענים שזה מספק פתרונות תעסוקה לתושבי העיר, זה יכול כן לתת פתרונות תעסוקה, ואנחנו כן בעד צמצום האבטלה, ומתן פתרונות תעסוקה, אבל זה אף פעם לא יכול להחליף את את השייכות שלך למקום שלך ואת הרצון בכלל שלא לעזוב את הבית שבו גדלת וגידלת ואתה לא תעזוב אותו. אפשר לבוא לקחת, להגיד לי, אחמד, אני אתן לך 3 מיליון שקל, אמרו לי, אני לא רוצה 3 מיליון שקל, אני לא רוצה כסף, אני רוצה את הבית שלי, אני רוצה מערכת הבית שלי, אני אוהב את הבית שלי, למה לקחו את הבית שלי, למה? מה עשיתי רע? ההצלחה לבלום את המכרז מעוררת השראה בקרב התושבים. אך האם זה סופן של תוכניות הפיתוח וצווי הפינוי שהן מביאות איתם? האם התושבים יצליחו לשמור על ייחודו של המקום וימנעו את הפיכתו למתחם תיירות לעשירים בלבד? רק ימים יגידו. ועדיין בצפון. מי לא שמע על הסערה בבחירות המקומיות בבית שמש? ערוצי התקשורת סיקרו בהרחבה את החשד לרמאויות ואת הפילוג בין התושבים. אך האם התקשורת חושפת את הציבור היהודי לסערה מקבילה בנצרת, שהיא הבירה הפוליטית של הערבים בישראל? השאלה מי יהיה ראש העירייה של נצרת נשארה פתוחה. האם יהיה זה רמז ג'רייסי, המכהן כבר 20 שנה מטעם חדש, או אלי סלם, שהיה סגנו והתמודד בבחירות האחרונות בראשות מפלגה עצמאית. בניגוד לציבור היהודי, שמעורבותו בבחירות המקומיות נמוכה, בציבור הפלסטיני בישראל יש לבחירות המקומיות חשיבות גדולה. המפלגות הגדולות איבדו מכוחן בנצרת ובשאר היישובים הערבים. דוקטור נועד עלי התייחס למשמעות של היעדר סיקור הנושא בתקשורת העברית. כאמור, בנצרת עדיין סוערות הרוחות, והחלטה סופית לגבי מי יהיה ראש העירייה טרם ניתנה. ולמאבק תושבים נוסף. תושבי עמק חפר מנהלים מאבק עיקש בכוונות המדינה להקים סמוך לביתם מתקן לזיקוק גז ממאגר לוויתן. השבוע התקיימה ישיבה בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה כדי לדון בהתנגדויות התושבים. זאת לאחר שהוועדה הארצית לתכנון ובנייה כבר אישרה את הקמת מתקני הזיקוק ביבשה. אכן, עם גילוי מאגרי הגז בחופי ישראל, נפתח עידן חדש באספקת אנרגיה ירוקה. אך האופן שבו מועצים הליכי התכנון כדי לספק את רצונם של היזמים להרוויח מהר, הוא כמובן על חשבון הציבור.
סוגיה נוספת בעניין הגז היא הריכוזיות וחלוקת הזיכיונות וההטבות לתאגידי האנרגיה. השבוע פורסם כי המדינה הבטיחה הטבות בשווי 5 מיליארד שקלים לבעלי מאגר הגז תמר, גם הוא מקבוצת תשובה. אין ספק שנושא הגז צפוי להישאר על סדר היום בזמן הקרוב. בסוף השבוע האחרון הגיע סאמר איסאווי לביקור ביפו והתקבל בהתרגשות על ידי התושבים. איסאווי הפך לסמל המאבק של האסירים הפוליטיים הפלסטינים בעקבות שביתת הרעב הארוכה בפתח בכלא במחאה על מעצרו ללא משפט, שביתה שכמעט הביאה למותו. במהלך שביתת הרעב נערכו ביפו הפגנות יומיות בקריאה לשחרורו ולשחרור האסירים הפוליטיים. איסאווי מוטרד ממצבם הבריאותי של האסירים הפלסטינים שנותרו בכלא הישראלי. בזמן ששבת רעב, כתב איסאווי מכתב לציבור בישראל. הנה מסר נוסף שהוא מעביר באמצעות הראיון עם הטלוויזיה החברתית. הביקור של איסאווי ביפו לא סוכר בתקשורת הישראלית, וכך גם משמעותם של האסירים הפלסטינים בחייהם של תושבי הגדה ועזה. זה לא מקרי שלא שמענו בתקשורת על קבוצת נהגות המרוצים הפמיניסטיות שפועלת בשטחים, לא על הבתים שקרסו בסילואן בזמן הסופה האחרונה, ואנו לא זוכרים בתקשורת בעברית לרעיונות עם פלסטינים על המאבק העממי. ביום חמישי הקרוב תקיים תנועת לוחמים לשלום, מפגש בו יספרו חגי מטר ויעל מרום כיצד מסוכר המאבק הפלסטיני בתקשורת הישראלית וכיצד ממותגת כל מחאה לא אלימה כטרור. מה יודעים ולא יודעים אנשי התקשורת על הכיבוש, על המאבק, על הפלסטינים? מה הם יודעים ולא מספרים? יום חמישי 30 בינואר בשעה 20:00 בתל אביב. פרטים בדף הפייסבוק של לוחמים לשלום. עד כאן צד החברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה. We'll be right back.